לעניין הזה, בשעה ששיעורי האבטלה בתקופת הקורונה עדיין בממדים מבהילים, הביקוש ליועצי תעסוקה שיעזרו למחוסרי עבודה מזנק, אבל מפגשים כאלה עולים מאות שקלים. יוזמה חדשה מגייסת מאות יועצים בחינם. גל חן ביקר שם. יש לנו בעצם שיחה שהיא כתובה ל-20 דקות, אנחנו נוכל לעבוד על משהו אחד. בניגוד לעסקים אחרים בימי הקורונה, העסק של אביטל וסרמן דווקא פורח. למעשה, היא לא עומדת בעומס. היא יועצת תעסוקתית. העליתי פוסט שאני נותנת בתרומה 10 שיחות ל-20 דקות. קיבלתי שם 300 בקשות. ואחרי 3 שבועות, אנשים שקיבלו את המתנה התחילו לדווח לי שהם חתמו חוזה. אמרתי, וואו, מה שיחה של 20 דקות יכולה לעשות? לא צריך את כל התהליך הארוך, ולא כולם צריכים לשלם אלפי שקלים על ייעוץ קריירה. בעקבות ההצלחה של המיזם הראשוני, היא החליטה לצאת לדרך עם מיזם רחב הרבה יותר. לגייס כ-500 יועצים תעסוקתיים, אנשי משאבי אנוש ואנשי גיוס בחברות הגדולות במשק, ולהקים מוקד טלפוני לייעוץ תעסוקתי בחינם. יש לנו כאן היום במוקד 131 מוקדניות. רק למשמרת בוקר, שהן יעבדו, הן עובדות מ-9 עד 3, הן התנדבו. לקיים בעלי שיחות מ-9 עד 3, משמרת צהריים תתחיל בשעה 3 או 9 בערב, ומחר אותו כנ"ל. כיעל ימי הקורונה, הכל קורה בזום ומהבית. אהלן, אני מיכל מהחטיבה הטכנולוגית בבנק הפועלים. היי, אני ענבל ממחלקת משאבי אנוש של שטראוס. היי, אני הראל ממרכז הגיוס הארצי של חברת החשמל. 15,000 משרות ספציפיות נפתחו עבור המוקד שמשעות הבוקר מוצף בפניות. רובם ממפוטרים, חל"תניקים, גם סטודנטים וצעירים שלא מצליחים למצוא עבודה.